לא ידעתי מה זה נפגעי נפש ולא ידעתי את התנאים שקיימים ולא האמנתי בהתחלה למה שאני רואה ולמה שאני חווה. באמת דיברתי בעיקר על האשפוז הראשון, שהוא באמת האשפוז המשמעותי ביותר. אני יכולה להגיד לך שאחרי זה היו עוד 13 אשפוזים. התוכנית עוסקת בשילוב נפגעי נפש בקהילה, במתנ"ס בעצם ובמרחב הקהילתי. והיא עוסקת בעיקר בנושא של פנאי ושיקום חברתי. נחשפתי לפרויקט הזה ב-2004, הייתי במפעל מוגן, עבדתי בעבודה שיקומית, והמרפאה בעיסוק אמרה לי על הפרויקט הזה, והגעתי, ובהתחלה לא ממש חשבתי שזה אפשרי שאני אתחיל בחוגים או התערבב בקהילה, זאת אומרת מה שרציתי זה להיות בעיקר לבד. אני כאילו משתתפת כאן, הייתי בחוג התעמלות ועכשיו אני בחוג יוגה. למעשה גם אנחנו מקבלים שיחות כאן עם יאיר, שהוא אחראי על התוכנית. זה לא דבר קבוע, זה אמור להיות פעם בחודש, אבל לפעמים כשהמצב הוא קצת יותר, אז נפגשים קצת יותר. אנחנו מקבלים גם, חוץ מהליווי שלו, גם את הליווי של הצוות השיקומי הרגיל, כאילו בדיורים מוגנים וכדומה. כשאנחנו מנגנים, הלב נפתח, פתאום כל הגבולות נמסים. יש גם המון אנשים שמגיעים לתוכנית, ובעצם בגלל שיש מהם איזושהי ציפייה אחרת לנהוג בצורה נורמטיבית, פתאום אנחנו רואים גם שינוי בדפוסי התנהגות, בדיבור, ממש ככה, משהו שהוא הרבה יותר נורמטיבי. אני מבינה שאת מטעם פרויקט עמיתים נמצאת כיום בפעילות בהומס פלייס. זה בעיקר כי אני אוהבת לעשות ספורט. כן. זה עושה לי תחושה טובה. זה שפרויקט עמיתים בא ואומר, אנחנו נותנים מימון דרך המתנסים, כדי שאתם תוכלו להיות יחד עם האוכלוסייה הבריאה, וגם להשתתף בחוג, וגם להכיר אנשים חדשים, וגם להביט ולראות איך בעצם אנשים אחרים מתמודדים עם דברים, ואיך אתם יכולים ללמוד להתמודד עם הדברים האלו. זה בעצם פרויקט עמיתים בשבילי, זאת אומרת גם התחושה שאני לא לבד. למעשה כבר 10 שנים אני פעילה בתחום בריאות הנפש, באופן מוצהר, גלוי, ידוע. אני כותבת באינטרנט הרבה. כמעט בכל בן אדם על פני כדור הארץ יש פוטנציאל. וברגע שהפוטנציאל הזה מפוספס באיזושהי דרך, והמון פעמים באמת זה מתפספס בגלל כל מיני תכתיבים של בירוקרטיה, של פרוצדורות, של כל מיני דברים כאלה. אז למעשה הבן אדם הולך לאיבוד. אני הרגשתי במהלך השנים שמתעלמים מהיכולות שלי ומתמקדים די הרבה בנכות עצמה, ואז זה מין כזה, זה הכל מתנקז כזה לתוך הנכות, ואז בעצם את לא מאבדת את החשק אפילו להילחם או משהו כזה, ויש עמותה שבאה ואומרת לך, יש מצבים מסוימים שאת פחות בסדר, יש מצבים מסוימים שאת יותר בסדר, ומעבר לזה, העניין של ההשתתפות הכספית, שזה באמת משהו שהוא באה עמותה ואומרת, אנחנו באנו כדי לשקם אתכם. וכשאת באה עם הקהילה עצמה ואת נמצאת בקהילה עצמה, אז יש גם, את יודעת, את רואה אנשים ואת גם נזכרת איך פעם היית ככה ואולי את יכולה שוב לחזור ולהיות ככה. המון פעמים צריך להיות מאוד סבלניים כלפי אנשים מסוימים, כי יש קטע של אנשים שנמצאים בלחץ, אנשים שנמצאים בחרדה, אנשים שאולי אפילו קצת מבולבלים. הרעיון הוא שלא תמיד הם כאלה, זה רק במצב מסוים נתון. זה לא, בדיוק, לא להיבהל מזה, פשוט לקבל את זה. בעצם מנחיתים עלינו מכה כפולה ומכופלת, כי אין כאן רק קטע של להתמודד עם ההפרעה עצמה, אלא גם יש כאן קטע של להתמודד עם החברה, נגיד לספר, לא לספר, למי לספר, איך לספר. כאילו זה מין מאבק כזה שגוזל המון כוחות בעצם ומונע מהאנשים בעצם להתמודד
כמו שהם היו יכולים להתמודד בסביבה שכמעט ואין בה סטיגמה. גם היינו מין שגרירים כאלו, את יודעת, כי יש סטיגמה, וברגע שאנשים רואים שאנחנו... נורמלי. את יודעת, יש נסיגות ויש דברים, אבל אנחנו בעצם במצוקות נפשיות כמו כל אחד אחר, ואז זה גם איכשהו נותן ראייה אחרת על נפגעי נפש, וזה מה ששימח אותי, חששתי בהתחלה, כי אמרתי להגיד, לא להגיד, כי אף אחד לא אמור לדעת מי זה נפגע נפש ומי זה בן אדם נורמלי, וכן אמרנו וכן דיברנו, זה עשה תועלת, זה הביא תועלת. חלק מהמאבק שלי זה כן שיהיה לנו זכויות, זה כן לתת לנו לגיטימציה וכן לתת לנו אפשרות להיות חלק מהקהילה, ואנחנו יכולים להיות חלק מהקהילה וגם לתרום לה.